שלום לכולם, אני אקרם, אני אראה לכם איך להשתמש בתוכנה סינימה 4DR. אוקיי, אז קודם כל נפתח את התוכנה. טוב, בשביל לאשר את זה אתם לוחצים בכפתור Alt במקלדת, לא עוזבים אותו, ועם עכבר עד האמצע. אוקיי, שנייה, זהו. עכשיו הולכים ל-More-Graph ול-More-Text. אוקיי, נשים את זה באמצע. פה נמציא לזה שם, אני נניח, אני ארשום יקיר PC גיימינג, רק יעשה ככה סתם, ומקטינים קצת עם הגלגלת, זהו, ככה. עכשיו אתם במקום left עושים את זה פה, על זה, פה בוחרים את הגופנים מה שאתם רוצים. אני אעשה על זה, אני אהבתי ממש את זה, שיט. אוקיי, עכשיו בואו נראה לכם איך לשים לזה צבעים וגם אפקטים. אוקיי, אני אבחר לי צבע אדום בעיר, ועכשיו אני אשים את האפקט. פה משחקים עם זה ככה, עולים סתם, אבל אני אעשה לי כאן, אני אעשה לי 68%, בואו נראה. פה אני אעשה לי 111, פה 36, פה 46%, פה 1.28, ועכשיו לוקחים את זה לפה. עכשיו בואו נראה איך זה יצא. או, איזה יופי, איזה יופי. עכשיו, אם אתם רוצים כאילו להוסיף עוד טקסט, אתם רוצים פה קונטרול C וקונטרול V. אוקיי, מורידים את זה לכאן או למעלה, זה לא משנה. אתם יכולים גם לשנות את זה את השם. אני אשנה למיני טייגר. אוקיי, ככה. בואו נשנה את זה גם לזה צבע. אתם רוצים פה פעמיים עוד פעם. בואו נשנה את הצבע. הפעם אני אקח כתום בעיר. האפקט אני אעשה הפעם 62, 109, 36, 46.28 פה. נמור את זה לפה, ובואו נראה איך יצא. האמת לא משהו. אני אשנה את הצבע, שנייה. בואו נעשה ירוק, ירוק בעיר. הפעם זה יצא יפה, 1,000,000%. בואו נראה. או, יש שינוי. איזה יופי, תראו איזה יופי, פשוט מדהים. עכשיו, אם אתם רוצים לשמור את התמונה, מה אתם עושים? קודם כל באים לפה, רוצים כאן על חץ הזה, ופה. פה אתם בוחרים את הגודל, איכות HD, תדאגו. אני ממליץ לכם לבחור על או 1920 כפול 1200 או על 2560 כפול 1600, זה תלוי בגודל של המסך שלכם. אני אמצא על שים על 2560 כפול 1600 שתצא יפה. אוקיי, נשים לפה עכשיו. איזה גודל. אתם רוצים פה על פליי, סייב. פה בוחרים במקום זה פינג. אוקיי, פה שומרים את זה איפה שאתם רוצים. פה לא משנה, אם אתם רוצים לשנות את השם תשנו. אני אקרא על זה סתם, אתם לא חייבים, אני אעשה סתם יקיר PC גיימינג, שולחן העבודה, סייב. אתם יכולים לצאת מהכל. הנה התמונה.
זה ממש יפה, אתם יכולים להעלות את זה לערוץ שלכם, בעיצוב לשים את זה בערוץ שלכם, זה ממש יפה. טוב, אז מקווה שהצלחתם. אז אל תשכחו לייק, סאב וקומנט, ואם אתם רוצים אני אעשה לכם מדריך איך להוריד את התוכנה הזאת, היא באמת תוכנה נדירה. זה תוכנה שיש מקום לעשות את מלא אפשרויות, מלא אפשרויות. תוכנה ממש טובה. אם אתם רוצים תגידו לי, אני אעשה לכם מדריך איך להוריד את התוכנה הזאת. טוב, להתראות.